Escuchad los mis hermanos a las palabras de Ezequiel, quien quiere casar mancebo, que no aspire a la vejez, quien quiere casar mancebo, que no aspire a la vejez. Ahora por mis pecados yo casi de 36 tomé una muchachica que no tenía los 16. Tomé una muchachica que no tenía los 16. Ella era muy galana, yo un hombre muy gastador, gasté lo suyo y lo mío, y lo que su padre nos dio. Gasté lo suyo y lo mío, y lo que su padre nos dio. Ahora por mis pecados care que abrana yo, que ansí estoy obligado del patrón que nos la dio, que así estoy obligado del patrón que nos la dio. כן, פתחנו עם דורית ראובני המקסימה, אנחנו גם נשתף עוד 2 שירים במהלך התוכנית. ערב טוב לכל שוחרי תרבות הלדינו, ברוכים הבאים למפגשנו הראשון במסגרת הסדרה החדשה, אומנות ותרבות חזותית במורשת יהדות ספרד. גם הסדרה הזאת מוגשת לכם באהבה, והיא תוצאה של שיתוף פעולה בין הרשות לתרבות הלדינו, לבין החוג לשימור וקידום תרבות הלדינו. המרצה שלנו לסדרה זו הוא שלום צברי, פרופסור אמריטוס לאומנות יהודית ופולקלור מהאוניברסיטה העברית בירושלים. ההרצאה היום תרחיב בהגעת היהודים לספרד ותימשך כשעה, בסיומה נפתח את הרמקולים כך שתוכלו לשאול שאלות. בפתח הדברים אני מזמין את פרופסור תמר אלכסנדר, יושבת ראש הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, לברך את המפגש. בבקשה תמר. ערב טוב, ברוכים הבאים. לעונג לי להציג את ידידי ואת עמיתי שלום צבר. אתם רואים שלא ויתרתי על זה שאני אציג אותו. אנחנו עובדים הרבה שנים ביחד, שלום ואני. שלום הוא חוקר אומנות ופולקלור, פרופסור אמריטוס של האוניברסיטה העברית, כשתחומי המחקר שלו הם אומנות יהודית ואומנות עממית. הוא עוסק למשל בחפצים שקשורים במחזור החיים, לידה, נישואים, מוות, במעגל השנה, החגים, טקסים, מנהגים, קשרים, באמת מרחב גדול מאוד של נושאים, קשרים בין קהילות ישראל, בין הנוצרים והמוסלמים, ובתחומים האלה הוא פרסם למעלה מ-200 מאמרים וספרים. חוץ מזה שהוא חוקר מעולה, שלום הוא גם אספן של פרטי יודאיקה. מה הוא לא אוסף? הבית שלו נראה כמו מוזיאון. הנה אתם רואים,
הוא יושב אצלו בחדר, ואתם רואים את הקיר מאחוריו מלא חנוכיות. אז חוץ מחנוכיות שהרבה עושים, הוא אפילו אוסף ניירות של מסטיק, מה לא? איך יש מקום לכולם בבית עם כל החפצים. ובמחקרים שלו, הוא מבקש לעמוד על מקומם של החפצים והדימויים בחיי הדת. הוא מתמקד בנושאים כמו כתובה, חתונה, נושאים שבוודאי הוא ירצה עליהם אצלנו במהלך השנה. מגילות אסתר מאוירות, רמברנדט, תשמישי קדושה, פרוכת, רימונים, דימוי היהודי באומנות הנוצרית, האומנות של יהודי ספרד והמזרח, מנהגים יהודיים במעגל החיים, וקמאות ומגיה, כרטיסי ברכה לראש השנה, וגלויות דואר. אתם זוכרים שפעם היינו שולחים כרטיסים לראש השנה, ופעם היינו שולחים גלוית דואר מצולמת, מצוירת. על הנושא הזה שלום ואני כתבנו יחד מאמר על גלויות דואר מסלוניקי. ולאורך השנים הוא כיהן בהרבה תפקידים חשובים, למשל יושב ראש האגודה לאומנות יהודית, ראש החוג לפולקלור באוניברסיטה העברית. חוץ מזה הוא ערך את כתב העת לאומנות יהודית שנקרא רימונים, והוא עורך שותף זה יחד איתי ועם עוד שתי חוקרות, כתב עת שנקרא מחקרי ירושלים ופולקלור יהודי. הוא יועץ למוזיאונים בכל העולם, בזכות המוניטין שלו, ובארץ כמובן, ויועץ גם לתוכניות לימודים בנושא אומנות במשרד החינוך. אז מכל הספרים שלו אני אזכיר שניים. אחד זה הספר על הכתובות, כתובות מצוירות מאוסף מוזיאון ישראל, שיצא לאור בהוצאה של מוזיאון ישראל, והספר השני, מעגל החיים, מנהגים, טקסים, חפצים, מעגל החיים של קהילות ישראל במזרח, במאות 19-20, וזה יצא בהוצאת מכון בן צבי. שני הספרים הם אלבומיים, מאוד מהודרים, וגדושים בתמונות. אז אני מאוד שמחה לסדרה הזאת. אנחנו נפגוש את שלום לאורך כל השנה, בשבוע הראשון של כל חודש. ההרצאה הבאה תהיה ב8 בפברואר. אני חוזרת, 8 בפברואר, כבר ההרצאה הבאה, שלום עוד לא החליט על הנושא המדויק, אבל בכל חודש יהיה לנו נושא אחר, ובניסיוני ההרצאות ממש מרתקות. אז בהצלחה לכולנו, ותורך שלום. כן, תודה, רק שנייה. תודה רבה לתמר, אני ממש מרגיש אליהם חייך פתאום. אנחנו באמת, תמר ואני מכירים עוד מהימים שהיינו סטודנטים ב-UCLA בלוס אנג'לס. נכון, וכמה ארוחות אכלתי בבית של ההורים שלך. כן, אז עברו הרבה שנים. אז אני מאוד שמח ומתרגש להרצות לפניכם, אני עוקב אחרי הפעילות של הרשות, ואני מקבל כל יום וואטסאפ מאלברט ללמוד פתגם חדש בלדינו. לצערי, אני לא דובר השפה, אבל אני כל פעם מבטיח לעצמי שאני אקדיש לזה לפחות שנה או שנתיים מהחיים, ולצערי זה לא מגיע, אבל לאט. אז באמת, כמו ששמעתם, אני במקצועי היסטוריון של אומנות ולא היסטוריון, וגם פולקלוריסט, וההרצאה הערב היא בין כל התחומים האלה של תולדות האומנות, פולקלור והיסטוריה. היא יותר היסטוריה, כי אני רוצה, לא ידעתי בדיוק מי הקהל שהגיע, ואני רוצה קצת לתת את הרקע ליהדות ספרד, ולשלב את זה עם כמה מהמיתוסים של מתי הם הגיעו, וגם רקע היסטורי, מה נמצא בכל זאת בספרד. אז כל ההרצאות שלי הוא תמיד עם מצגות, ואנחנו תמיד נתקדם בעזרת מצגת. אני אתחיל דווקא בשנים שלקראת הגירוש, ואחרי זה נחזור אחורה להתחלת היישוב היהודי בספרד. זו מפה שמראה את הקהילות היהודיות שהיו בחצי האיברי קצת לפני גירוש ספרד, קצת לפני 1492. אתם רואים שיש מעט מאוד קהילות בפורטוגל, כי עדיין לא גלו יהודי ספרד בפורטוגל, הקהילות היו מאוד קטנות, אבל בספרד, שבמחוזות השונים יש הרבה קהילות
שבמפה הזאת כ-370 קהילות, שיש לנו עדויות עליהן. אנחנו מדברים על אוכלוסייה יחסית גדולה, 370 קהילות, תחשבו שנגיד בברצלונה אנחנו יודעים שהיו 25 בתי כנסת, אז תחשבו כמה בתי כנסת היו בספרד, ונדון קצת בשאלה הזאת בהמשך, ומה יש לנו היום. אז מתוך כל הפעילות הענפה הזאת שהייתה למה שאנחנו קוראים, ירושלים שהייתה בספרד, אנחנו רוצים לברר מתי התחילה ירושלים הזאת, ולמה אנחנו כל כך אורגים אליה, והנה תמר, אני מראה את האדם שקדם לה, את יצחק נבון, כאן מגיע לעשות בסדרה שלו ומבקר בקהילות האלה, למרות שהוא לא נולד בספרד, והרגש וקיים כמובן. מה נשאר היום מכל הקהילות האלה בספרד? למזלנו הרב, באירופה לא משנים שמות של רחובות כמו בארץ כל שני וחמישי, ולכן אנחנו יכולים למצוא בהרבה מקומות את המקום שבו גרה הקהילה היהודית, כי בעצם אותו שם קיים מימי הביניים ועד היום ולא השתנה, בהרבה מהערים והכפרים הקטנים גם, ויותר תמיד השלטים האלה שאני מראה לכם כאן, שהם שלטים אופייניים, שצילמתי אותם בערים שונות בספרד, שמראים את הכיוון לרובע היהודי, לג'ודריה, כן, וגם השלטים המודרניים עדיין מאמצים את הדברים האלה, ויש להם שלטים שמראים איך להגיע לבתי הכנסת וכו'. זה כאן זה בית כנסת, וזה מגזר מהעברית. אני מבקש רק אולי שמי שלא, אפשר לשאול שאלות, אבל מי שלא מדבר, שיסגור את המיקרופון, זה יפריע. הרובעים האלה, כמו שאמרתי, הם קיימים היום, ותמיד זו שאלה לראות מה נשאר מהעבר היהודי בהם. הרבה פעמים כשתקלפו את שכבת הטיח החיצונית של הבניין, אתם תראו שיש קירות ישנים יותר, יש עמודים ששרדו, לא החריבו אותם, אלא השתמשו בהם, יש קשתות ישנות, אנחנו כאן בג'ודריה של קורדובה, ואפשר לראות עדיין, למרות שיש פה טיח חדש וכו', אם תקלפו את זה, אתם תגלו את השכבות הקודמות, ובלי ספק זה מראה לנו משהו מארכיטקטורה של ימי הביניים, כמובן גם הרחובות הצרים וכן הלאה. כמובן גם היום יש, כמו שאמרתי, חלק מהנוסטלגיה זה להקים אתרים ולזכור את האוכלוסייה היהודית שהייתה בחלק מהמקומות. אנחנו עדיין בקורדובה, פסל הרמב"ם המפורסם, שהוא קם בעיר, כמובן כשהוא היה בעיר הוא מאוד סבל, והיה צריך לברוח ממנה כבר בתור ילד, אבל הנה הפסל הזה נמצא בלב הג'ודריה של היום, ולידו נמצא אפילו את השלט על שם הכיכר שבה ונמצא, פלאצה די טייבריאז, כאלה של טייבריאז, של טבריה שלנו, שהם קוראים לכיכר העיר שבה הרמב"ם קבעו. ברובעים אחרים, שוב פעם, אתם תצטרכו לחפש בנרות את השרידים היהודים, אבל אם תחפשו, תמצאו אותם. אנחנו עכשיו בג'ודריה של ברצלונה, ושוב פעם, היום, מה נשאר ממנה? צריך לדעת איך לחפש, מאחורי הקתדרלה, ממש במרכז העיר, בלב הרובע הישן, ואתם רואים כאן קירות אבנים, והאבנים האלה, עוד פעם, עם הטיח מקולף, אנחנו נראה אבנים ישנות, ונסתכל מקרוב, אתם תראו, לכאורה אתם כאן לא רואים עדיין, אבל יש בהם כתובות בעברית, אני מצביע עליהם כאן, למשל כאן, כן, כאן, בואו נראה בקרוב, אלה פשוט בעוד לבנים שהשתמשו בהם בשימוש משני, ואתם יכולים כאן לראות את הלבנים האלה שאני מצלם אותם מקרוב, שיש פה כתובות עבריות שנלקחו מבתים יהודים, ופשוט עוד השתמשו בהם כחומרי בנייה. אז הן עדיין קיימות עד היום, בלב הג'ודריה של ברצלונה, ואפשר לראות אותם ולנסות לקרוא אותם, ולפענח מה כתוב, בחלקם לקוחים ממצבות, בחלקם ממקומות אחרים, והכתובות האלה כמובן, הם נגיד העדות השקטה, השותקת, שיש לנו מהחיים התוססים היהודים שהיו במקום הזה בעבר. הנה, אני מראה לכם כתובת אחת בהגדלה, של דמות היסטורית מפורסם, רבי שמואל הסרדי, שמגיע לברצלונה, הסרדי פירושו מסרדיניה, הוא הגיע מדרום איטליה לברצלונה, והקדש, זה כנראה היה הקדש שהוא נתן לקהילה, וכתובת הזאת של ההקדש, הנה תקראו אותה באחד הקירות שם, בלב הג'ודריה של ברצלונה הישנה. 3 האותיות האחרונות, נון בתף,
זה ראשי תיבות, נפשו בעדן תנוח, כן? אחרי שהוא נפטר, כנראה שמו את הכתובת הזאת, והנה גם הכתב, אולי אני באחד ההרצאות נדבר גם על הכתב, על הקליגרפיה, אבל אתם כבר כאן רואים כתיבה ספרדית אופיינית של ימי הביניים, שימו לב לחיבור של האלף אל הלמד, שמואל, שם האל, כותבים אותו בצורה כזאת, וכו'. גם בפורטוגל יש שרידים מהסוג הזה, בפורטוגל זה לא נקרא קל, שכחתי לדבר על המילה קל, אתם רואים שנתקענו כאן על השלטים, קל, לפי אחד השערות זה בא מקהל, כן, למרות שיש לזה משמעות אחרת, גם בספרדית, אבל יש חוקרים שחושבים שבמקור זה בא מקהל, ולכן זה צמוד לכל המקומות האלה כאן, קהל דה ג'ודריה, כאילו קהל של הג'ודריה, כמו בעברית. שלום, הם קוראים לזה קאיה, וקאיה זה כביש. ומה זה? רחוב, כביש. כן, אני יודע, אבל יש אומרים שזה בא מקהל, כאילו ככה ביטו את זה בימי הביניים, אני לא בטוח שזה נכון, יש פה בלשנים, אולי יכולים להגיד לי, אבל אני שמעתי בלשן שנותן בהסבר הזה, בפירוש המילה בימי הביניים, ולכן גם, כאילו, אז המבטא היה קל. וזה, למה אני אומר את זה עכשיו? כי בפורטוגל יש מילה אחרת בכלל, לציין את הרחוב היהודי, זה בליסבון, אתם רואים בקו, וגם ג'ודריה הם קודמים קצת אחרת, אז גם בפורטוגל יש שלטים כאלה שתוכלו למצוא, הרבה פחות מאשר ספרד, אבל עדיין הם קיימים בהרבה יישובים במרכז וצפון ספרד, יש שלט מהסוג הזה, השלט הזה מצולם באלפאמה של פורטוגל, של ליסבון, סליחה, בפורטוגל, הנה הרובע הזה העתיק של ליסבון על שפת הים, הנה השלט שמכריז עליו, מהו? השלט מודרני, בקרמיקה פורטוגלית אופיינית, ואלפאמה זה המקבילה לקהל אולי, לקהל, אלפאמה חוקרים חושבים שזה בא מערבית, שזה תחילית פה על, ויכול להיות שזה אל-ג'אמה או אל-ג'ומעה, שזה מקום שבו התאספו יהודים ומוסלמים בימי הביניים, מקום של הקהילה היהודית או של המוסלמית. זה משמש את שתי הקהילות בימי הביניים בפורטוגל, בפורטוגזית יש הרבה מילים מערבית, מהתקופה של השלטון המוסלמי, וזה כנראה אחת מהם, ואלפאמה נשאר עד היום, וכך נקרא הרוב הזה עד היום. אני מראה לכם את התמונה העתיקה ביותר מאלפאמה ששרדה בידינו, וזו התמונה הזאת, והיא מראה קיר מאוד מאוד גבוה, שהוא כנראה היה קיר של בית הכנסת, זו השערה כי קירות כאלה גבוהים ובגובה של כ7-8 מטרים לא היו לבתים רגילים, זו השערה של החוקרים, במאות האחרונות השתמשו בו צוענים וגרו פה, אני בפעם הראשונה שהייתי בליסבון לא נחתי עד שמצאתי את המקום הזה, הנה זה המקום, ככה הוא נראה היום, זה כנראה קיר בית הכנסת באלפאמה ברובע היהודי של ליסבון. בואו נראה שרידים אחרים ששרדו, ומה הם יכולים לספר לנו. כמובן, חוץ מכתובות וקירות, שרדו גם לפעמים בניינים שלמים יותר, לא הרבה, אבל מעטים כן שרדו, והעיקר שלהם מרוכז בעיר טולדו. אנחנו כאן בטולדו, שהייתה אחת הקהילות החשובות ביותר, אולי השנייה בחשיבותה, אחרי ברצלונה, בספרד של לפני הגירוש, עיר של חכמים, עיר של עשירים, עיר של המלך, שקיבץ סביבו קהילה יהודית מאוד חשובה, ושיצאו מלומדים גדולים וכו'. בג'ודריה של טולדו, יש בחלקים שבאמת שרדו במצב הרבה יותר טוב ממקומות אחרים. אנחנו רואים פה את הכניסה לבית הכנסת ששרד עד היום, זה בית הכנסת שככה הוא נראה מבפנים, המכונה סנטה מריה לה בלנקה, והוא בנוי בסגנון מוסלמי, למרות שהוא נבנה כבר אחרי הכיבוש של טולדו על ידי הנוצרים, אחרי הכיבוש מחדש, הוא נבנה, עדיין היהודים המשיכו לבנות בסגנון מוסלמי, הקשתות האלה שאתם רואים, קשתות פרסה מוסלמיות, או מוריש ארץ', כפי שזה נקרא באנגלית, מוכרות לכם, למשל מהאלהמברה, כן, זה הסגנון המוסלמי ששלט בספרד כמה מאות קודם,
והיהודים בטולדו שימרו אותו, ודרך אגב, זה המבנה הגדול היחיד בטולדו שיש בו סגנון מוסלמי. כל השאר הם נוצרים, כל מה שהיה בטולדו מוסלמי לפני הכיבוש נהרס. אז בית הכנסת הזה הוא שריד לפאר של התקופה המוסלמית, למרות שהוא נבנה כבר בתקופה הנוצרית, בשנת 1180 בערך, על ידי כנראה משפחת אבן שושן. כן, שושן שיש לנו היום ממרוקו, וכנראה אותה משפחה. בית הכנסת הזה שרד, כי בגלל שהוא הפך לכנסייה. הוא הפך לכנסייה שקראו לה סנטה מריה לה בלנקה, עוד לפני הגירוש הוא כבר הפך לכנסייה, החרימו אותו מהיהודים, ונתנו לזה שם סנטה מריה לה בלנקה, דהיינו, השחור נגמר, הרוע נגמר, והגיעה מריה שהביאה את הניקיון והלובן, כן, לחיים של העיר. הוא שימש ככנסייה במשך כמה מאות שנים, ואז הוא נזנח, ואז הבניין נזנח, והוא היה מחסן נשק, ובמאה ה-19 גרו בו צוענים, כמו שאתם רואים פה, זה תחליט מהמאה ה-19, שגרו פה צוענים בתוך הבניין, ואז גילו אותו חוקרים באמצע המאה ה-19, גם מחול, גם מחוץ לספרד, מגרמניה, וגם ארכיאולוגים ספרדים, והבינו את החשיבות ההיסטורית הגדולה של הבניין, וזה בעצם הבניין הראשון שהוכרז בספרד, כבניין יהודי, אני מתכוון, כמונומנט לאומי ספרדי. זה כבר קורה ב-1866, כשממשלת ספרד באותה תקופה מכריזה על הבניין הזה מונומנטו נציונל, כן, סנטה מריה לה בלנקה, כן, בית הכנסת העתיק של המאה ה-12, כן? אז הנה, בזכות זה שרד, קודם שרד ככנסייה, ואחרי זה כמונומנט לאומי. דרך אגב, היום יש משא ומתן, והוא לא מגיע לשום מקום, לנסות לקנות את בית הכנסת לקהילה היהודית, שתוכל לחזור להשתמש בו, ובתמורה ממשלת ישראל מוכנה לתת את חדר הסעודה האחרונה במגדל דוד, לחזרה לכנסייה הקתולית. אבל המשא ומתן הזה לא התקדם הרבה, והמבנה הוא עדיין מבנה לאומי, ולא קשור לקהילה היהודית, זאת אומרת, הוא לא בידיה, הוא לא נתון בידיה. אני רוצה לכם עוד בית כנסת, וזה בית כנסת של סגוביה, שתראו עד כמה הוא דומה לסנטה מריה לה בלנקה, מבחינת קשתות הפרסה, ואותן כותרות, אבל הוא משמש ככנסייה עד היום. אתם רואים פה שיש פה צלב, יש פה מיסה כשצריך, כן, אני הייתי שם בזמן תפילה, אתם רואים בית הכנסת בסגוביה, כן, שלא מסתירים גם, זה מקום של ארון הקודש, איפה שהצלב מונח, כאן היה ארון הקודש של בית הכנסת. אתם רואים, בכניסה למבנה, נמצא שם הכנסייה, קורפוס קריסטי, גופו של ישו, לכאורה, ותכף תבינו למה זה השם שניתן למקום, אבל על הדלת הם לא מתביישים לכתוב שלא נטעה, כן, אקלזיה דל קורפוס קריסטי, אנטיגואה סינגוגה מיור דה סגוביה, בית הכנסת הגדול לשעבר של סגוביה, כן? אז הנה בית הכנסת שמשמש ככנסייה. עכשיו, מיד כשאתה נכנס לכנסייה הזאת, שהייתה בית הכנסת של סגוביה הגדול, היו גם אחרים, אתה רואה ציור קיר ענק, ממש בכניסה לכנסייה, וזה הציור, והציור מראה למה החרימו את בית הכנסת הזה מהיהודים. ציור ספרדי מודרני מהמאה ה-19, אבל הוא מתאר אירוע שלכאורה קרה במאה ה-14, ואנחנו רואים, מה שאתם רואים פה, מתנופף באוויר ואנשים מבועלים, כל אלה יהודים. אוקיי. זה הלחם של ההוסטיה שנותנים במיסה. אני אראה לכם את זה בגדול. ומה שהאמונה הנוצרית הייתה בימי הביניים, שהיהודים גונבים את הלחם של ההוסטיה, כי זה גופו של ישו. זה מסמל את גופו של ישו. ישו בסעודה האחרונה אומר, יאכלו את הלחם כי זה גופי, כן? והיהודים בימי הביניים, לפי השמות שהאשימו אותם, גונבים את הלחם ומנסים לשרוף אותו ולצלוב אותו מחדש. וזה מה שהם עושים פה. אתם רואים פה את האש הבוערת, הם כאילו מנסים לשרוף אותו, ואז קורה נס כמובן, וההוסטיה עולה באוויר ולא נפגעת. והנה היהודי הזה נבהל שניסה לשרוף, והנה שאר היהודים, אתם רואים כולם מבועלים ונרעשים מהנס שמתגלה לעיניהם, רואים דרך אגב את עמודי בית הכנסת פה בבירור, ואז כמובן מחרימים מהם
את בית הכנסת, והופכים אותו לכנסייה, וקוראים לה על שם ההוסטיה, קורפוס קריסטי, גופו של ישו. אז ככה, בית הכנסת זה שרד. כאלה יש בכל ספרד 5, זה הכל. מתוך, כמו שאמרתי, 370 קהילות, נגיד תכפילו בכמה, תגיעו למינימום 2,000 בתי כנסת, כ5 שרדו. עכשיו בואו נעבור לעניין אחר, ונעבור קצת לעניינים של המיתוסים שדיברתי, ושמות וכו'. בספרות העברית המודרנית, כשמתייחסים לחיי היהודים בספרד, בין אם זה ספרד המוסלמית, בין אם זה ספרד הנוצרית, אנחנו נראה את הכותרת עם המילה ספרד, תולדות השירה העברית בספרד, קורות היהודים בספרד המוסלמית, כן, של שירמן ואשטור כאן, או לגבי ספרד הנוצרית, הנה יצחק בר, אולי גדול החוקרים של היסטוריונים של יהדות ספרד בימי הביניים, מהאוניברסיטה העברית, בדורות הקודמים, תולדות היהודים בספרד הנוצרית, כן, והוא קורא לזה ספרד. ולמען האמת, כשאתה מסתובב היום אפילו בספרד, אנחנו נראה שברובעים היהודים, בוודאי הרבים מכם נתקלו בזה, יש את הלוחות נחושת האלה שנעוצים ברצפה, כשאתה מגיע לשטח של רוב היהודי. כן, כאן אני מראה לכם עם סנדל של מישהי, כדי שנבין את הגודל של הלוחית הזאת. ועל הלוחית הזאת כתוב בגדול המילה ספרד. זה מדובר על דבר מודרני, משנות ה-2000, כן? המילה הזאת ספרד, שאותה אנחנו נושאים והוגים, וכאן שימו לב שהיא עשויה בצורה של מפה של ספרד ופורטוגל, של חצי האי איברי, זה הצורה שאנחנו רואים כאן, של המילה ספרד, ובעצם אני אומר שזה סתירה, זה שבר קרא לספר שלו תולדות יהודים בספרד הנוצרית, וזה שאשטור בספרד המוסלמית, לא הייתה ספרד מוסלמית, לא הייתה ספרד נוצרית, לא הייתה ארץ בשם כזה. השם הזה ספן הוא שם שמגיע לידי שימוש רק אחרי הגירוש. לפני הגירוש אנחנו מדברים על ממלכות שונות שהיו בספרד, כל ממלכה התייחסה ליהודים בשיטה אחרת, בצורה אחרת, עם חוקים אחרים, יש לנו Crown of Aragon, Crown of Castile, Crown of Portugal וכו'. אין לנו בעצם ארץ אחת שמולך במלך אחד שנקראת ספרד, השם הזה לא קיים בכלל, אנחנו נראה איך הוא נולד ואיך הוא התגבש, הוא לא קיים, ולכל ממלכה כזאת יש כמובן את השיטת ממשל שלה וכו', הממלכים התחתנו זה עם זה כדי להעצים את השלטון שלהם, אבל עדיין כל ממלכה היא ממלכה בפני עצמה, ומי האלמנט המשותף היחיד בכל חבלי הארץ הזאת, מהעת העתיקה ועד 1492, זה היהודים. רק היהודים, מכאן, מהמזרח עד למערב, הם היחידים שיש להם תרבות משותפת, שפה משותפת, תרבות משותפת, והם הספרדים. זה כינוי שיהודים נתנו לעצמם, ולא לשאר האוכלוסייה. לכן כשאנחנו אומרים ספרד, בימי הביניים, כשאנחנו מדברים על יהודים ספרדים, בימי הביניים, אנחנו לא מדברים על חבל ארץ גיאוגרפי, אלא יותר על תרבות. המילה, שהם ימצאו את זה לעצמם, את המילה הזאת, באופן מאוד מכוון ולא מקרי, זו מילה שמופיעה פעם אחת בתנ"ך, בספר עובדיה, והיא מדברת על גלות יהודה, וגלות החל הזה לבני ישראל, אשר כנענים עד צרפת, וגלות ירושלים אשר בספרד ירשו את ערי הנגב. באמת מתוך מגמה לראות שהמקום שהם גרים בו, זה מקום שיש לו תרבות יהודית קדומה מאוד, הם לוקחים את השם ספרד לכנות את עצמם, כשבאף שפה אחרת כמובן המילה ספרד אין לה משמעות, זאת אומרת, אלא כן הם יודעים עברית, או שהם נפגשו עם יהודים, אבל באף שפה לא קוראים לספן ספרד, כן, זה לא כמו גרמני וגרמניה בעברית, שזה אותה מילה, כן, זה, או אינגלנד ואנגליה, זה או פחות או אותו שורש, אז כאן יש לנו כאן איזו סתירה, ודרך אגב אותו דבר קורה עם צרפת, זה סיפור אחר שלא נדבר עליו, אבל גם צרפת, השם של צרפת, פרנס, הוא לא קשור למילה צרפת, כן, הוא לא בדיוק אותה מילה. אז למה הם המציאו את המילה הזאת, ואנחנו כאן יכולים לראות שתי תקופות שבהן יש לנו בעצם יחס שונה לחבל ארץ הזה,
וזה אחת תקופת התלמוד והשנייה ימי הביניים. בתקופת התלמוד, עוד לפני שספרד נוצרית, אנחנו רואים את הפסוק הזה שקראנו רגע מעובדיה, והנה תראו איך הוא נראה בתרגום לארמית, שזה תרגום מתקופת התלמוד, גלות ירושלים באספמיה, כן? זאת אומרת, זה השם, אספמיה. ואילו רש"י בימי הביניים, הוא כבר מהעשירית, כן? גלות ירושלים שבספרד, הוא כותב שהם מבני יהודה אשר גלו לספרד. הוא כבר משתמש במילה ספרד, עומד בזמנו של רש"י, כבר המילה ספרד קיימת ביחס לחבל הארץ הזה שדיברנו עליו. אוקיי? תזכרו גם את המילים גלות ירושלים אשר בספרד. עוד רגע נחזור לזה. מה זה ספרד האמיתית מהמקרא? זה עיר בטורקיה. העיר בטורקיה סרדיס, העיר סרדיס, שמה בעת העתיקה, בתקופה המקראית, כן, נגיד בתקופת כמה מאות לפני הספירה, הוא ספרד, כן, ומקווה שאתם מצליחים לראות את של החלק העליון כאן, ובעברית המקראית הוא נקרא ספרד, והיום זה העיר סארט בטורקיה, הנה אם אתם מגיעים לחפירות בסרדיס, נראה לכם דרך מקרוב, סרדיס ספרד, כן, זה השם של הבית העתיקה, כששלטו בתרבויות עתיקות, כן, זה השם שלה, שהשם הזה מגיע גם זה אסיה הקטנה בעצם, זה לא כל כך רחוק מארץ ישראל. אז זה מבחינה היסטורית, זה לא חשוב, וגם לא עניין ליהודים בימי הביניים, כמובן. אז למה שייכו את העיר בטורקיה? למה שייכו עיר בטורקיה לאי האיברי? כי, למה? לא, הם לא ידעו את זה, הם לא חשבו שזה האי האיברי. הם לא חשבו את זה. תכף נגיד למה הם כן קשרו את ספרד לספרד, שאנחנו קוראים לספרד היום, אבל הם לא ידעו שיש קשר. זה חוקרים ארכיאולוגיים מודרניים אומרים לך מה הכוונה של עובדיה, איזה מקום ספציפי הוא התייחס. אוקיי, זה מובן? זאת אומרת, הוא מסביר כאן, המחקר המודרני, אנחנו יודעים איך דיברו במקום הזה בעת העתיקה, בלודית, בשפה שכבר לא קיימת הרבה שנים, ושם המקום הוא ספרד, כן? זה השם של המקום בעת העתיקה. וההנחה היא שזה עובדיה התייחס למקום הזה, שכנראה כבר יש בו מתיישבים יהודים בעת העתיקה. דרך אגב, שרד, כן, סליחה, כן. ברשותך, נאפשר לך לשתות כוס מים, אוקיי. ונעשה אתנחתה קטנה. Madre está a tu lado y yo estoy esperando. Te había buscado en el mundo entero hasta que te topé. En este día juro a Dios voy a hacer todo para ti, mi doncella, mi novia sos tan bella, me vis, son tus ojos como la mar, ellos me hacen soñar. Tus ojos veo yo las puertas de Sion, la ciudad de nuevo fraguada y ya de Israel qué linda sos. El Jajam te dio un buen partido. Tu padre me dice que hoy recibió
un yo nuevo. Mi doncella, mi novia sostenida, ma vis son los tus ojos como la mar, ellos me hacen soñar, en tus ojos veo yo las puertas de Sion, la ciudad de nuevo fraguada, hija de Israel, qué linda sos. Te había buscado en el mundo entero hasta que te topé. En este día te doy mi doncella, mi neshamati, mi doncella, mi novia sostenida, ma vis son los tus ojos como la mar, ellos me hacen soñar, en tus ojos veo yo las puertas de Sion, la ciudad de nuevo fraguada, hija de Israel, qué linda sos, hija de Israel, qué linda sos. סנדרה מריאל השוודית. בבקשה, שלום, אתה יכול לשתף. כן, אני צריך להעלות עוד פעם למצגת, אני רואה, רק שנייה. רואים? כן. אוקיי, אז דרך אגב, שרידים מהקהילה של סרדיס, היה שם בית כנסת, והשרידים שלו, בית כנסת תלמודי, בתקופת המשנה ממש, יש פסיפס יפה וכו'. אוקיי, anyway, עכשיו בואו נעבור נראה, אז מה באמת היה בתקופת התלמוד, ואיך זה התפתח, אני אראה לכם היסטוריה ככה, כמו שאומרים, על רגל אחת, במהירות של תולדות חצי האי איברי דרך מפות, בעצם עד המאה החמישית, מהמאה הראשונה לספירה, אנחנו מדברים על חבל ארץ רומי, כן, שנקרא היספניה, והסיבה שהרומים קראו לו היספניה לפי אחד ההשערות, גם קשורה איכשהו לעברית, זה בא מפניקית שהיא שפה שקשורה לעברית, שהפניקים פשוט מאוד שהיו בקרתגו, אני מזכיר לכם, היו בצפון אפריקה, כשהגיעו לאירופה, למקום הזה ראו פעם ראשונה בעל חיים שהם לא הכירו, שנקרא שפן בעברית, וגם בפניקית, הם קראו לזה אי השפנים, אז היספניה זה אולי אי השפן, זה לפי ההשערה של חלק מהלשונאים, שזה המקור, אבל בכל מקרה, הרומאים קוראים לזה היספניה, ומחלקים אותה לאזורים, היספניה, כמו שביהודה, פרובינקיה יהודה, גם אותה חילקו לחלקים, ככה גם כך יש לנו לגבי כל חבל הארץ הזה שהוא פגני לחלוטין, עוד אין נצרות, עוד אין כלום. וגם כשבתלמוד שמזכירים פה ושם את ספרד, בעניינים שונים, הלכות שונות, יש לנו כמה מקומות, אני כמובן לא אביא, רק אחד אני מביא, אתם מכירים את חלומות בהיספניה, אבל הנה פה יש ממש הלכה שקשורה בהבאת פירות, ממקומות שונים לארץ ישראל, וגם היספניה מוזכרת, זו המילה שמשתמשים בה, נגיד במאות הראשונות לספירה, כשבאמת החבל ארץ הזה הוא רומי, תחת השלטון של האימפריה הרומית. במאה החמישית כובשים את חצי איברי הוויזיגותים, שזה שבטים צפוניים מצפון אירופה, אזורים היום של סקנדינביה וכו', הם פולשים לאזור הזה, הם בהתחלה גם פגנים, אבל בהדרגה הם מקבלים את הנצרות,
והופכים את חצי איברי לנוצרי. מדברים סביבות 500 לספירה, כבר מרבית חצי איברי מקבל את הדת הנוצרית בדרכים שונות שלה, לא בדרך אחת, לא ניכנס לזה כרגע זה. ואז זמן קצר אחרי שחצי איברי מתנצר, עולה האסלאם. עולה האסלאם, והנה השליט, טריק אבן זיאד, שהוא המנהיג הברברי, שבא לכבוש את חצי האיברי, מטעם החליף, ווליד, שהוא החליף שלו, הנה הוא מגיע לספרד, הוא לחצות את מצרי גיברלטר, הוא עזב את צפון אפריקה מאחוריו, וזה מה שהוא אומר לאנשים שלו, אתם עכשיו תתקדמו אחריי, אין לכם לאן לברוח, האויב מלפניכם, היה מאחורינו, זהו, אתם תנצחו בכוחו של אללה. והוא באמת מנצח, ו-711 מתחיל הכיבוש המוסלמי, בגלל שהוא חנה ואמר את הדברים האלה במקום שהיום נקרא גיברלטר, על שמו ג'בל טריק, הר של טריק, של השליט הזה המוסלמי שכובש את ספרד. ומה שקורה, אתם רואים כאן סביב 720, כל חצי האיברי כמעט כולו, הוא מוסלמי, כן? כל הירוק הזה זה החליפות האומאית, שהשתלטה לגמרי על כל חצי האיברי, רק כאשר יש לנו ממלכות נוצריות ממש בצפון, שזה פחות או יותר מקביל כבר לפרובנס של היום, ממש דרום צרפת. ואז מתחיל התהליך הארוך שנקרא ריקונקיסטה, הוא מתחיל זמן קצר לאחר הכיבוש המוסלמי, כבר ב-722, נגיד כמה שנים ספורות אחרי שכל ספרד, כל חצי האיברי נהפך למוסלמי, יש לנו את הקרב הראשון שהנוצרים מנצחים בו, וזה הקרב באסטוריאס, הקרב הזה, שהמלך שניצח בו, הוא עד היום נחשב קדוש נוצרי, ויש פסלים בכל מקום לכבודו, שהוא מראה שהוא החזיר את הצלב, מתחיל להחזיר את הצלב לחצי האיברי. ואנחנו רואים ככה את התהליך הזה, סביב שנת 1000, עדיין כל הירוק זה מוסלמי, אבל אתם רואים שכבר יש ממלכות בצפון, שהן כבר נוצריות, קסטיליה, גליסיה כאן וכולי, כל אלה כבר נוצריות. זאת אומרת, מתחילים מצרפת, דרום צרפת, להתחיל לכבוש בחזרה את חצי האיברי, זה תהליך שלוקח כמה מאות שנה, כאשר אתם רואים פה את השלבים השונים של מה שקוראים הריקונקיסטה, הכיבוש מחדש הנוצרי של ספרד, הוא הולך, אתם רואים, בשלבים שונים, כל פעם מתקדמים דרומה, עד השנה שלנו היא מאוד חשובה, עד 1492, שהגרנדה, העיר האחרונה, המרכז האחרון של ספרד המוסלמית נופל, ובעצם חצי האיברי נהפך לנוצרי, וזה גם אחת הסיבות לגירוש. המלכים הקתולים, פרדיננד ואיזבלה, מחליטים שעכשיו שספרד, כל חצי האי בעצם האיברי הוא נוצרי, גם צריך לגרש לא רק את המוסלמים, גם את היהודים. כן, זה אחת הסיבות שהביאה גם לגירוש, אוקיי. עכשיו תראו, כשיהודי ספרד מתייחסים לעצמם בתקופה הזאת של האסלאם, נגיד המאה העשירית ואילך, כמו שראינו מרש"י, למשל, איך הרמב"ם קורא לעצמו? אנחנו רואים כאן כתב יד של הרמב"ם, של המשנה תורה שהועתק בעיר ליסבון, אולי נדבר על ליסבון וכתבי היד שלה, וכתב יד אחד היפים ביותר ששרדו בידינו. תראו איך הוא מכתיר את עצמו, אני משה בן רבי מימון, הספרדי. כשהוא כותב הספרדי, הוא לא מתכוון, אני מארץ ספרד ופורטוגל של היום, אלא אני מהתרבות הספרדית. היהודי בפורטוגל, היהודי בטולדו, היהודי בברצלונה, לנו לכולנו יש תרבות משותפת, והיא נגיד שונה קצת אולי מהאשכנזית, אבל יש לנו משהו משותף, יש לנו ליטורגיה משותפת, יש לנו הרבה דברים משותפים, ובעצם אנחנו מדברים על ספרד בימי הביניים, בעיני היהודים, זה תרבות יהודית, כן, תרבות יהודית ספרדית, שיש בינה הרבה משותף, שהיא שונה נגיד מהפרובנציאלית, היא שונה מהאשכנזית, היא שונה מהרומניוטית, היא שונה מהאיטלקית, כן, זה בעצם הכוונה ספרדי בימי הביניים, והם בחרו במילה הזאת כדי להראות את העתיקות שלהם, זה חוזר לתנ"ך כאילו, והנה אפשר לראות כאן איך אפילו זה מטופח, גם אחרי הגירוש, למשל זה ספר שנכתב על ידי אדם שתראו, נולד בספרד,
1492, הוא עובר לפורטוגל עם המשפחה שלו, ואחרי 1499 הוא עובר לאיטליה ומסיים את חייו בטורקיה. כן, המסלול האופייני של יהודי ספרדי בתקופה הזאת, והוא כותב את הספר הזה שבט יהודה, שלמה אבן ורגה. כן, כמובן הספר יצא בתרגום לספרדית באמסטרדם, ורדי יהודה, כן, המילה שבט יהודה שהוא קורא לספר שלו היא משמעות כפולה ומכופלת. שבט יהודה, קודם כל ורגה וורה ושבט, זה כאילו מקל שאפשר לקרות בו, ולכן זה פירוש השם, לכאורה, יהודה וגם סבא שלו, אבל המשמעות היותר עמוקה כאן, שבט יהודה, מי הם שבט יהודה? הם יהודי ספרד. זאת אומרת, אנחנו לא כמו שאר היהודים באירופה או במקום בארצות האסלאם, אנחנו שבט יהודה, כן, שבאו מירושלים, גלות ירושלים אשר בספרד, כן, ודרך אגב, הספר יצא בתרגום, הוא מאוד פופולרי, לשפות שונות, אפילו יצא תרגום שלו בווילנה ביידיש, כן, אני מראה לכם. אוקיי, ותראו, בעמוד השער של המהדורה האמסטרדמית, אתם רואים כאן את האריה הזה מזנק מול חומה. אני רוצה להראות לכם שהאריה הזה, המזנק מול החומה, זה הסמל הקדום ביותר של משפחה שיש לנו מספרד של ימי הביניים. סמל מדפיס, מופיע בספר שנתפס בעיר ישר בספרד, אני אראה לכם אותו פה בהגדלה, וכמובן הבחירה בסמל הזה היא לא מקרית, גור אריה יהודה, זה הסמל של שבט יהודה. שבט יהודה שהם יהודי ספרד בספרד, כן, הם הספרדים, כאילו גלות ירושלים אשר בספרד, כן? והנה הוא מסביר את זה בספר שבט יהודה, איך זה קרה, הספר מנוהל בצורת כמו ויכוח, כמו ספר הכוזרי במידה מסוימת, ובחורבן הבית השני, היה קיסר ברומי שהיה מושל בכל העולם, לקח מירושלים 40,000 בתים משבט יהודה מירושלים ומן העיירות, ו10,000 משבט בנימין ומן הכהנים, ושלחם לספרד, אשר תחת ממשלתו בימים ההם. ורוב שבט בנימין והכהנים הלכו לצרפת, ומעטים מבני יהודה, באופן שכל היהודים אשר במלכותך, הוא אומר את זה למלך ספרד, הם מזרע המלוכה, לפחות רובן משבט יהודה. ואיך התפלא אדוננו אם ימצא משפחה מיוחסת לדוד המלך? אז הנה הוא אומר לו כאן בוויכוח הדמיוני הזה, תדע לך מלך ספרד שכל היהודים שאצלך הם מזרע המלוכה, הם אצולה, הם ירושלים, הם המבחר של היהדות של העת העתיקה. אז גם אנחנו, לא? מה? אז גם אנחנו. כן, בהחלט, למה לא? אותו דבר אומר דון יצחק אברבנאל, הנה עוד טיפוס משפחה ספרדית, משרת בליסבון, נולד בליסבון, עובר לפה חזרה לספרד לפני הגירוש, ומסיים את חייו בוונציה באיטליה. מדינאי, סופר, פרשן המקרא, ובאחד הספרים שהוא חיבר, ותראו איך הוא מכנה את עצמו. אמר רבי יצחק, יצחק אברבנאל הכוונה כמובן, בספר שכבר נתפס באיטליה, הספרדי, בן השר אדון יהודה אברבנאל זצ"ל, מזרע הקודש משפחת בית דוד. כן? והוא אומר כאן, ובספר אחר שלו, הוא כותב, זה ספר אחר שנתפס באיטליה, של אברבנאל, אני הגבר יצחק, בן איש חי רב פעלים בישראל, גדול שמו, אדון יהודה בן שמואל בן יהודה בן יוסף בן יהודה, מבני אברבנאל כולם, כולם אנשים ראשי בני ישראל, משורש ישי בית הלחמי, ממשפחת בית דוד, נגיד ומצווה לאומי זצ"ל. ישירות ממשפחת דוד המלך. הקישור לספרד ולירושלים המקראית מאוד מאוד חשובים במיתוס הזה שאני מדבר עליו. והנה אפשר לראות גם משפחות מודרניות כאלה. משפחת שאלתיאל, שאתם רואים כאן אחד מבני המשפחה כתב ספר על ייחוס המשפחה ותולדותיה, וגם סמל המשפחה הזאת הוא אריה, כן, שהוא נמצא אחרי הגירוש כבר, הסמל הזה של האריה, מחנה שאלתיאל, הנה דוד שאלתיאל המפורסם, שהוא משפחה מהמבורג, משפחת אנוסים, משפחה ספרדית מהמבורג, שהיה פה בהגנה, מי שזוכר את הדמות הזאת עדיין. אז הנה בני משפחת שאלתיאל, מאמינים שגם הם, והנה תראו אחד העדויות שהם מביאים.
יש לנו פה מצבה מהמאה ה-11, מספרד, כן? דרך אגב, מישהו פה קשקש על המסך בצהוב, אני לא יודע איך להוריד את זה, אני מקווה שזה לא מפריע. זה קבר של רבי שמואל בר שאלתיאל, הנשיא. זאת אומרת, שימוש בתואר הנשיא בתקופה שאין שמות משפחה, זה לא נשיא כשם משפחה, זה הנשיא, דהיינו כמו הנשיא, דון יהודה, סליחה, יהודה הנשיא בתקופת התלמוד, כן? נשיאי ישראל בעת העתיקה, הם בעצם המשפחות האצולה הספרדיות האלה, כן? יש פה סיפור איך הוא נפטר, לא ניכנס אליו, אבל יש פה את התאריך של המצבה, והתאריך הוא יוצא 1097. אז, והנה, למשל, אחת האגדות הספרדיות היפות ביותר ששרדו, היא נמצאת בספרייה הבריטית בלונדון, נדבר עליה כשנדבר על אגדות, אנחנו רואים פה עמוד אופייני לאגדה הזאת, שכל הרקע הוא בעלי זהב. זה אדם מאוד מאוד עשיר שהזמין אותה, זה לא צבע זהב, זה עלי זהב ששמו על הקלף. ומשפחת שאלתיאל מאמינה באמת ובתמים, למרות שההוכחות הן לא ממש משכנעות עד הסוף, שזה האגדה שלהם. כן, האגדה שלהם, הנה אני אומר לכם, ידיעה חדשותית מהעיתונים, אגדת שאלתיאל במעמד רב רושם במרכז לונדון, הושקעה אגדת משפחת שאלתיאל, בהשתתפות יוזם הדפסת האגדה וכו'. אגדת האח המקורית נכתבה על קלף מאותר בעיטורי זהב, למשפחות האצולה בברצלונה, כן, משפחת שאלתיאל בברצלונה. יש הרבה משפחות שמאמינות שמזרע דוד, עד ימינו, נמשך, פרץ, מיוחס כאלה, ועוד אחרים. אוקיי, בואו נחזור רגע לאברבנאל, ונראה מה הוא כותב בפירוש לספר מלכים, שזה ספר היסטורי. כן, אז הפירוש על נביאים ראשונים שיצחק אברבנאל כתב, זה פירוש, הוא נותן בהיסטוריה, בין היתר, גם של יהודי ספרד. ומה הוא אומר, האדם הזה שהוא באמת איש דגול ויודע הרבה, ראוי שתדע, שכבר באו יהודי ספרד, עם מלך בבל על ירושלים, מלכים ושרים מלכי שאר הגויים, והוליכו מהיהודים אל ארצם, כן, והוא מסביר והולך, והם התיישבו שמה, שהמלך של ספרד באותה תקופה, בעת העתיקה, הביא אותם כבר, כן? ואז הוא מסביר אברבנאל, לא רק זה, אלא שיהודים הם הראשונים שהגיעו לכל מיני מקומות בספרד. ואז תראו מה הוא מסביר, דברים מאוד מעניינים. למשל, העיר טולדו בימי הביניים נקרא טוליטולה. כן, טוליטולה זה השם הרומי הקדום שלה, טולטום, השם הזה המשיכו להשתמש בו היהודים. אז הוא אומר, אברבנאל, היהודים קראו שם העיר טוליטולה, על שם הטלטול שחשו בבואם מירושלים. דהיינו, השם של העיר הוא שם עברי, זאת אומרת, היהודים ייסדו את העיר טולדו, בעת העתיקה, לפני מאות בשנים, כן? ועוד הוא אומר לגבי ערים אחרות, העיר מקדה תמר, בשבילך במיוחד, העיר מקדה, יש עיר כזאת בספרד, העיר נמצאת לא רחוק מטולדו, גם היא בדרך בין טולדו למדריד, היא על שם העיר מקדה שהיה בארץ ישראל, ואחד מהערים שכבש יהושע. אז הוא אומר, היא לא לחינם נקראת מקדה, כי הם קראו לה על שם עיר שנמצאת בארץ ישראל. והנה עוד דוגמה אחרונה, אני לא יודעת את כל הדוגמאות שהוא מביא, לעיר אחרת הם קראו, לעיר אסקלונה בספרד, יש עיר כזאת, תסתכלו במפה, זה כפר קטן, זה לא מקום כזה גדול, גם הוא ליד-טולדו, על שם אשקלון, שהיא קרובה לארץ ישראל, זאת אומרת, העיר האשקלון היא אסקלונה בספרד של ימיו של, היא עד היום קיימת, כן, בימיו של אברבנאל. עוד סיבה שהם השתמשו בכל העניינים האלה, שחוקרים מציעים, וזה מאוד מעניין, ואתם יודעים שהיו הרבה ויכוחים בין יהודים ונוצרים בימי הביניים, כגון ויכוח הרמב"ם, ויכוח טורטוזה וכו'. בציור הזה שאתם רואים של אומן ספרדי מברצלונה, אנחנו רואים את היהודים פה, אלה יהודים קטלנים, בלבוש אופייני, מחזיקים את לוחות הברית, ואלה כמרים נוצרים, בישוף וכו' שמחזיקים מגילה, ומתווכחים ביניהם, כן? כל אחד מביא את הטקסט שלו כדי לראות שהוא צודק. ועל מה למשל אחד הוויכוחים הכי מרכזיים, אם היהודים צלבו את ישו או לא. כן, כמובן
הנוצרים מאשימים את היהודים בצליבת ישו. ואז מה יהודי טולדו עונים להם, וזה מאוד מעניין, והנה אחד המקורות שמביא את זה, יהודי טולדו לא צריכים לשלם למלך, כמו שבערים אחרות, 30 מטבעות. מי שמוכר מהברית החדשה, יהודה אישקריות מכר את ישו תמורת 30 שקלים. אז היהודים נענשו בזה בימי הביניים, שצריכים הקהילה לשלם 30 שקלים זהב, 30 מטבעות זהב למלך. אבל יהודי טולדו פטורים מזה, לא נתחייבו בחוב הזה, כי לא נמצאו בזמן ישו. כן, לא נמצאו בירושלים בזמן ישו, ולכן לא נתחייבו במס הזמן. דהיינו, אנחנו כל כך ותיקים בספרד, שאנחנו כבר לפני המאה הראשונה לספירה כאן. אז אין לנו שום, כן, לא נגענו בישו, אל תאשימו אותנו. כן, אפילו בזה הם משתמשים בנימוק הזה, שכמובן אין לו שום קשר להיסטוריה, ולא היהודים בטולדו כל כך מוקדם, לא ידוע לנו לפני המאה השביעית או השמינית, על יהודים בטולדו, אבל לא חשוב, אני אומר, וסיבות שהם השתמשו בהם, והיו שהאמינו להם, כי אגדות כאלה מתהלכות בלי סוף בימי הביניים. לא יודע כמה זמן עוד יש לי, כדי להראות לכם עוד כמה דברים כאן, ואפילו היו כאלה שהלכו ובדקו ומצאו, לא תאמינו, אבל הם מצאו, איפה הדברים שהם מצאו, הלוואי והם יודעים. הנה אחד מגדולי יהדות פורטוגל במאה ה-15, שמצא מצבה של שר הצבא של המלך אמציה, המלך אמציה, מלך יהודה, מבית ראשון, כן? מלך מבית ראשון שנזכר בתנ"ך, הוא מצא את המצבה שלו, הוא שומעי, חשתי ולא התמהמהתי לראות מצבתו, אבן בראש ההר, ואחר העמל והטורח קראתי, וזה מה שחקוק עליה, ולא יכולנו לקרוא עוד, כי היא הייתה נמחקת וכו'. אבל הייתה מסורת שיר הנזכר לאמציה. anyway, אז והנה עוד הוכחה, הם מצאו את הקבר, עוד המצבה של בית יודע איפה היום, מצאו את המצבה הזאת, וככה העתיקו את הכתובת באותיות לטיניות. אם אתם תנסו לקרוא, אתם לא תצבינו הרבה, לקבר, אדון, איראן, אבד, המלך, זה כן אפשר לקרוא, סלומו, סיבה, אוקיי, בואו נראה לכם את הכתובת בעברית, כשהגיעו יהודים לקרוא, זהו קבר, לקבר, אדון איראן, שהוא מוזכר בתקופת שלמה המלך, עבד המלך שלמה, עבד המלך שלמה, שבא לגבות את המס, כן, שהוא הגובה מיסים, והוא לכאורה הגיע, המצבה שלו נמצאת, הוא הגיע לספרד לגבות דמס בתקופת שלמה המלך, והוא מת שם, והוא קבור בספרד, הנה הוכחה, המצבה שלו נמצאת בספרד, הוכחה שכבר בבית ראשון יהודים ישבו בספרד. כן. שלום, אם אתה רוצה להתכנס, שנוכל לתת זמן לשאלות. אוקיי, אז בואו רק נגמור עוד את הנושא הזה, ואז אני אתן לכם זמן לשאלות. והנה אפילו מצאו מטבע, ששוב פעם היא לא קיימת היום בידינו, ויש רק ציור שלה, שעליה כתוב, בספרד מצאו אותה, באותיות עבריות, המלך שלמה. כמובן, בתקופת שלמה המלך לא כתבו באותיות כאלה, אלא כתבו בכתב אחר, אבל לכאורה מצאו מטבעות כאלה, ורק שתבינו מאיפה המיתוס הזה בא, ומזה אני אסיים, פשוט מאוד האמינו בימי הביניים ובתקופת הרנסנס, שמטבעות כאלה מסתובבים באירופה, ותיארו אותם בספרות של אותה תקופה וכו', כדי למשל להראות את המטבעות שבהם נמכר ישו, לכאורה המטבע זה שקל ישראל, זה המטבע שבו נמכר ישו, ואם אתם חושבים שזה רק דמיוני, המטבעות האלה שרדו בימינו, יש כמה מהם שנמצאו, הם כמובן כולם תוצרת ימי הביניים, הם לא מהעת העתיקה, שכתוב עליהם לכאורה גם מצוירת התמונה של ישו, ובמטבעות האלה מכרו היהודים את ישו. אז יש לנו גם הוכחות נוצריות בספרד, שהנה מטבעות לכאורה מתקופת ישו, הם מראות לנו שהיהודים היו, והנה המטבעות שהם כן מכרו את ישו. אוקיי, אז אני אסיים. להוכחות, מתי הגיעו היהודים לספרד, או זה פעם אחרת, אוקיי. אוקיי, אנחנו נעשה אתנחתה קטנה עם שיר, ואחר כך נפתח את המיקרופונים לכולם. Chiquitica
yo empecé a bailar, de muy chiquitica yo empecé a cantar, cantigas de amor, cantigas de alegrar, ma el camino mío me tomó otro lugar, cantigas de amor, cantigas de alegrar, la vida me tomó otro lugar. La casa era chica con una camareta, allá vivimos todos y nos cerrimos puerta, amigos y vecinos venían a visitar, así pasar la hora y junto alegrar, amigos y vecinos venían a visitar, contar historias y después cantar. A mi querido padre yo no quise engañar, y mi querida madre yo no quise estrechar, y todo tiempo me dijeron oficio a besar, ama yo. Solo quise cantar. No puedo olvidar las historias de mi madre, la vida que pasó hasta que conoció a mi padre. No puedo olvidar mi gran mamá Sarina y no me olvidaré de Rosa la vecina. No puedo olvidar mi gran mamá Sarina y de la toda Rosa la vecina. A mi querido padre yo no quise engañar, y mi querida madre yo no quise estrechar, y todo tiempo me dijeron oficio a besar, ama yo. Solo quise cantar, ama yo. Solo quise cantar, ama yo. Solo quise cantar. כן, רחל קרקו. טוב, אני אאפשר למי שרוצה לעשות את עצמו unmute. עכשיו אתם יכולים ולשאול שאלות, בבקשה. כן, אני אשמח. דוב כהן מדבר. טוב. תודה רבה קודם כל פרופסור סבר על ההרצאה המאלפת, המעניינת, העשירה. בתחילת ההרצאה דיברת והראית לנו תמונות של כתובות על הקירות, ואמרת שהן לקוחות ככל הנראה מבתים של יהודים. אני מבין שחלקם הם מצבות, כפי שאמרת, אז זאת אומרת השאלה שלי הממוקדת היא, האם היו נוהגים לכתוב כתובות על הקירות של בתים של יהודים, ובאיזה הקשר נכתבו הכתובות? אנחנו מכירים את הכתובות בבית הכנסת של סנטה מריה לבלנקו, של אני לא זוכר כבר איזה, אבל... אל טרנזיטו. אל טרנזיטו, כן. השאלה אם בבתים יהודים נהגו לכתוב כתובות בתוך הבתים? לא, תראה, רוב הכתובות הן באמת ממצבות, אבל למשל ההקדש של רבי שמואל הסרדי, זה לא נראה מבית קברות, זה כנראה הקדש לבית כנסת. אז יש כתובות שהן לא בדיוק כתובות במובן הרגיל שקישטו את זה קיר בכתובת, אבל יש כנראה שהיו דברים מיוחדים, אני לא יודע, עוד פעם הקדש או משהו מיוחד שזה מבית, לא תמיד הם כתובות עם שמות של נפטרים. אז לפי זה, יש, תראה, אם אתה רוצה, כל הכתובות מרוכזות בספר אחד, אז אפשר, אני אוכל להעביר לך אחרי זה הכותרת,
הוא פשוט פענח את כולם ומתרגם אותם גם וכו'. קנטרה? מה? של קנטרה? כן, של קנטרה והישן, והיום יש דוד נוי, בחור מודרני ישראלי, שצף את כל הכתובות מחצי איבריה העבריות, וקיבץ אותם בספר אחד. תודה רבה, תודה רבה. כלומר, זה קשה לי להבין, לקחו מצבות ושמו אותם בקופות של בתים? כן, תראי, בימי הביניים חומרים הם מאוד יקרים, ואם כבר יש לך לוחית אבן מוטטת, אז להשתמש בה בשימוש משני, זה מאוד מקובל בימי הביניים. לא ראו בזה חילול? לא, מה, של יהודים, לחלל, להפך, זה מצווה בעיני הנוצרים. זה היה בבתים של נוצרים. כן, זה בבתים של נוצרים. זה מסביר את ברור. לא, ברור שזה בתים של נוצרים, זה מובן מאליו, זאת אומרת, זה עדויות של אבנים שהיו בסביבה, ואחרי שיהודים עזבו, סתם בזזו את הבתים, וכל הדברים נעלמו, אבל אלה נשארו, למזלנו או לא, קשה לדעת כאן, אבל אלה פשוט השתמשו בהם, אתם רואים למשל לפעמים בחומה, כתובות כאלה, בקירות של כנסיות, בעדן חלון, יש די הרבה כתובות. אז העדות שהבאת על אלה שכביכול אנחנו לא צריכים לשלם מס כי היינו לפני ישו, נכון. אז למעשה אנחנו אומרים שיהודים הגיעו לשם עוד במאה הראשון לספירה או לפני כן. לפני, כן. זה לא נכון, אני הגעתי בדיוק בנקודה להרצאה שרוצה להגיד לכם מתי היהודים הגיעו, אבל זה פעם, מה העדויות ההיסטוריות מתי הגיעו, כי עד עכשיו דיברתי בעיקר על המיתוס, אבל פחות או יותר ממתי שיהודים הגיעו. אני לא אשאל, נשאיר לחודש הבא. אפשר לומר משהו? כן, אורית. שלום, אני אורית סלינס. קודם כל אני חייבת להגיד, הרצאה מאלפת, ממש כפי שאמרו לנו כזאתי. אז קודם כל תודה רבה לך. אכן אתה מנפץ ביתוסים, אני מחכה להרצאות הבאות, ואני רוצה לשאול אתכם, מותר לי להגיד, כספרדיה גאה, שאכן ספרדי שלנו. למה לא? הוא אומר, האלמנט הכי יציב בכל תולדות חצי איברי, עד 1492 היו היהודים. היו רומים, והיו ויזיקוטים, והיו מוסלמים, והיו נוצרים, וכל אחד נלחם כל הזמן. היחידים שחיו בשלום ודיברו אותה שפה, ועשו את אותם דברים, והיו להם אותם אמונות, לא היו יהודים. לא רק זה, אורית, את גם אצילה מזרע דוד. כן, זהו, מהמלכות. והדבר הנוסף שאתה בטח תדבר עליו בהמשך מן הסתם, לנפץ את המיתוס, פשוט פתחו עוד מיקרופונים. לא להפריע, רק מי שמדבר פותח מיקרופון. לנפץ את המיתוס של הספרדי הטהור, כי אהבתי לשמוע את הרמב"ם שפותח את דבריו באני ספרדי. אז אנחנו נשמח לשמוע בהמשך. כן, אז בואו תראו, אני רק אגיד לכם בראשי תיבות עכשיו, כי זה באמת ראשי תיבות, שסמך תת בתקופה הזאת, שכן הרבנים כותבים ליד שמם, פירושו סופו טוב. מן הסתם, כן. סופו טוב, סופי תו בארמית, או סופו טוב בעברית. יש לי שאלה. כן, בבקשה. איך היו מנהגי הקבורה בספרד? האם כל הקבורה הייתה קבורה עילית, כמו שהיום? טוב, זה לא קשור להרצאה הזאת, אז בואו נשאיר את זה לפעם אחרת. בואו נשאל, אם אתה יכול לשאול דברים שקשורים להרצאה כאן, אבל יש לנו בתי קברות ויש מצבות, ויש מקומות שאנחנו רק יודעים איפה הבית קברות, אבל לא נשאר כלום. אנחנו פשוט יודעים מעדויות של טקסטים, אבל המצבות ששרדו הם בעיקר בגלל שהיו בשימוש משני, זה מה שאמרתי. בית קברות, כמו שאתה רואה, נגיד באזמיר או באיסטנבול, לא תמצא בספרד. זה לא קיים, לא שרד, ולא בפורטוגל. לא שרדו כאלה, שרדו רק בשימוש משני, כן. אפשר לשאול? כן. כן, בבקשה. קודם כל, ההרצאה מרתקת. תודה. רציתי לשאול אותך, שלום, מאיזה ארצות הגיעו היהודים לספרד, פעם אחת? פעם שנייה, מה היה מספרם של היהודים בתקופת תור הזהב בספרד? תראה, הארצות שהם הגיעו זה בעיקר ארץ ישראל, בהתחלה. אחר כך, בימי הביניים, מגיעים מבבל, מעיראק של היום, תקופת הגאונים, מגיעים מצפון אפריקה,
ממרוקו, אלג'יריה וכולי, כבר יש הרבה לפני הגירוש שמגיעים יהודים, אתה יודע, למשל שמות מפורסמים, כגון, המחבר של דרור, דונש בן לברט, למשל הוא מגיע מצפון אפריקה, רבי יצחק אלפסי מגיע, יש יהודים מצפון אפריקה שמגיעים, וזה בעיקר גידול האוכלוסייה היהודית בספרד בתקופה הזאת, של ימי הביניים. אבל המקור, בהתחלה, זה גירוש, זאת אומרת, חורבן ירושלים ובידי הרומים, טיטוס, השם בכל. אז בערך לדבר מהתקופה שמתחיל מגיע יהודים, זה מיד אחרי הגירוש מארץ ישראל. זה הגרעין, נגיד. ומספרם? באמת בספרות של אברבנאל ואחרים, שהם מארץ ישראל, זה נכון, זה דווקא נכון, אבל משפחות, בחלקם לפחות, הם ככה הגיעו, אבל לא כל כך מוקדם, אלא אחרי החורבן, במאות הראשונות לספירה. העדות הכי מוקדמת שלא הספקתי להראות לכם, היא מהמאה השנייה לספירה, מצבה. יש לנו מצבה שהתגלתה במאה ה-18, מצבה, ודרך אגב, הכתובת על המצבה הזאת, יהודי ספרד בעת העתיקה לא דיברו לדינו ולא ספרדית, הם דיברו רומנית ולטינית ועברית, זה היו השפות שלהם. רומניוטית. לא, הם לא היו רומניוטים, רומניוטים זה סיפור. אבל דיברו מה הם רומניוטית. דיברו? לא שמעתי. יוונית בעיקר, קויני, לבנית עממית, לטינית האצולה, האצולה אדם מהשלטון האימפריה הרומית, ועברית, כמובן עברית הייתה השפה המשותפת לכולם. תודה. טוב, רבותיי, אנחנו נודה מאוד על ההרצאה המרתקת. יש לי שאלה קטנה. אפשר לשאול? ונשמח לפגוש אותו ב-8 לפברואר להרצאה הבאה. אני מודה לכולם על ההשתתפות, ותודה ולהתראות. תודה, להתראות. תודה רבה. תודה רבה, תודה הרצאה רבה. נהדרת. כל הכבוד. תודה רבה, מאוד תודה רבה. נהניתי. תודה. יישר כוח ישראל, ותמר, כל הכבוד. כן, יש הרבה תודות גם בצ'אט, ותודה על ההרצאה מרתקת, אז להתראות ב-8 בפברואר. אוקיי, להתראות. כל התחלת חודש.